ערב טוב, קהל נכבד. משפחת רואים רחוק. אם היו שואלים אותי לפני עשור, איפה יהיה עוד 10 שנים, אפילו כנראה בחלומות הוורודים ביותר שלי, מעמד זה לא היה עולה במוחי. אז הנה אני עומד בפניכם. אדם מאושר. שמבקש לומר תודה, שמבקש לומר תודה על הזכות שנפלה בחלקי. לא אחטא אם אומר שנמצאים פה בקהל אנשים רבים, אולי כולנו, שאומרים בליבם את אותו הדבר. תודה על הזכות שנפלה בחלקנו להיות חלק מדבר מופלא זה. נפלה בחלקנו הזכות להיות שותפים לתהליך יפהפה של הפיכת מחשבה רעיון רגעי למציאות. ופה אני מבקש לספר משהו שקרה בשנה שבה נולדתי. בשנה שבה נולדתי, פסגת האברסט נכבשה. סר הילרי ושרפה טנזין טיפסו לפסגת ההימלאיה. השניים נשאלו שירדו, מי היה הראשון שנעמד על הפסגה? ברור היה שהראשון יזכה לתהילת עולם, והשני ישכח במורד הזמן. ושניהם אמרו, שנינו דרכנו יחד על פסגת העולם. אז אני מבקש את רשותכם לספר לכולנו איזה זכות נפלה בחלקנו, של כולנו. תוך כדי שכתבתי את זה, עלה לי הפסוק מהאגדה שמדבר על זה שכאילו אנחנו יצאנו ממצרים. כולנו עשינו את זה. צירוף מקרים מופלא, כואב, חד פעמי, נדיר, כמו מערבולת חוטים של איזה רגע הכל התחבר. נוצר דבר, ניצוץ החיים מתעורר. וכך לפני עשור, במהלך 2012, במקומות שונים החלו להישזר הסיבים. במכון ויצמן נעשה מחקר על ידי יורם בונה, על כך, בשותפתו עומרית, על כך שאנשים על הספקטרום רואים אחרת. בגבעה, סביב שולחנו של ראש המוסד דאז תמיר פרדו, התקיים דיון שעיקרו לקחת חוזקות שצעירים על הספקטרום לטובת מערכת הביטחון בנוכחות קשי מפענח על וליאורה שלקחה על עצמה לקדם את הנושא. ברמות השבים, ביום ה-30 לנפילתו של נדב רוטנברג, שהמשפחה שלו יושבת פה. על הדשא אצל הוריו, דרור ויהודי, נפגשנו חברים ששירתנו יחד בסיירת עם דרור, ונחשפנו לעולם האוטיזם דרך אחד החברים, לו שני בנים על הרצף. בקריה האקדמית אונו, בהובלת רנן, דודי ורמי, חרתה על דגלה לעסוק בשינוי פני החברה בישראל, הצטרפה באותה עת לפקולטה למקצועות הבריאות, אפרת, שהפכה לחלק מהסגל האקדמי. ביחידה 9900 התמודדה עם הצורך בכוח אדם מקצועי לתת מענה למשימות הפענוח של היחידה. וכך, באורח פלא, באותה שנה, לרגע שאינו נמדד בזמן, החלו להיווצר הגדילים. על בסיס חברויות, היכרויות, פגישות, כוסות קפה רבות, דברים מעשיים החלו לקרות. הסיבים נשזרו ועוגנים נוצרו. הראשון שבהם הינו שחיבור בין צורך אמיתי ליכולת הינו תנאי מרכזי לפעילות ולקיומות לאורך זמן. העוגן השני אינם שותפויות. זה לא אני,
זה אנחנו. זה לא אני, זה אנחנו. השותפות המופלאה עם הקריה האקדמית אונו, שללא נייר חתום, ללא הסכם, בנינו כיתה וגייסנו צוות את רותם, דולצה וכן. שהם כאן. הפתיחות של יחידה 9900 ומפקדיה, דאז יוסי ואבי, שהאמינו ברעיון וקיבלנו את מוטי קצין מילואים לבנות את הקורס עם אפרת ואת אופר במטה, ואחריו ועד היום את רונן ברודה, מוביל התוכנית באמן האחד והיחיד. וחשבנו על שיעה. כתוב בכתב סתרים. וגורמים אחרים המלאכתיים שאסרו לנו מאחורי הקלעים להגיע לנקודה זו. וחשבנו על שם, וכולנו הסכמנו שנקרא לתוכנית רואים רחוק. וכך, ביולי 2012, הספינה יצאה לדרך. קורס ראשון, 12 חניכים, הפלגה לבלתי נודע. מתייצבים ביחידה לתקופת התנסות, ובת חן, המפקדת הראשונה, בת חן גם פה. קולטת את הבוגרים, ובהשבעה לשאלת אחד ההורים, האם המפענחים של רואים רחוק יותר טובים מאחרים? השיבה בת חן את המשפט האלמותי. חלקם אכן מפענחים יוצאי דופן, אבל כולם, כולם החיילים הכי טובים שהיו לי אי פעם. ובאוגוסט 2014, המחזור השני, 14 חניכים, ואחריו עשינו תחקיר. אחד המפקדים אז אמר, הפיקוד על חיילי רואים רחוק לא רק הפך אותי למפקד יותר טוב, אלא גם לאדם והורה יותר טוב. והבנו שאנחנו בכיוון הנכון. ולהפלגה הצטרפו גורמים נוספים, הביטוח הלאומי שיזם את הקדם שיקום, וחברים מעבר לים באוסטרליה, ג'ף וגרי ודייוויד וג'י.אן.אף בהובלת יוסי אשד, וחיברו את קהילת סידני וקרן היסוד שהפכה להיות חלק מאיתנו. ב-2015 התקיים הקורס הראשון למדענות ו-QA. שתי מגמות, יחידות חדשות, חצב ב-30-60, היכרות עם מקצועות חדשים, מפקדים נפלאים. ואחד הדברים היותר משמעותיים קרה. חיפשנו שם לקורס, ונתנו לו שם מיוחד, ערכי. קורס נדב. על שם נדב? רוטנברג הצנחן. בשותפות נוספת נוצרה עם יהודית ודרור וכל המשפחה. מסע משותף של כאב ושמחה. ולא מזמן הסתיים הקורס השמיני של נדב, שרבים מבוגריו וחייליו ומפקדיו יושבים איתנו כאן עכשיו. בסוף 2015 נפתח קורס האופטרוניקה הראשון ופתח יחידות חדשות בחיל הטכנולוגיה והחזקה ואת הדרך לעולם החומרה, ציוד, מעגלים, מערכות מורכבות. והגדילים הפכו לפתיל. וב-2016 קיימנו את הקורס האזרחי הראשון של בודקי קרונות עם רכבת ישראל. נמצאים פה. שותפות עם הרכבת בהובלת עידו וספיר נתנה הזדמנות, והיום הצוות הבוגרים עובד במוסך המרכזי באר שבע, ושותפים ברכבת מבקשים לפתוח קורס נוסף איתם במרכז בקישון. ובאותה שנה מצאנו עצמנו בוועידת איפאק בוושינגטון, מציגים את תוכנית רואים רחוק, וקרן עזריאלי וביחד למען החייל הצטרפו לתוכנית. ב-2017 הוקמה מעבר לאופק. תמיר פרדו,
שהינו היושב ראש שלנו מאז, תמיר ביקש ממני, בגלל שלא יכול היה להגיע, שהוא אמר בשמו לכם כמה מילים. וכאן אני מצטט אותו. כאשר אני מנסה, זה תמיר, כאשר אני מנסה למדוד את התרומה שלי ב-35 שנותיי במוסד, היוזמה הזאת שהבשילה והגיעה לתוצאות הללו, נחשבת בעיניי לאחת המשמעותיות ביותר. בעיניי, תמיר אומר, הכנסת קבוצת צעירים אלה למעגל העשייה בשירות הצבאי ובעולם העבודה הנה רבת משמעות לביטחון הלאומי. והמעגל התרחב, והפתילים הפכו לחבל. ב-2018 הוספנו את מגמת ה-GIS לקורס הפיינוח, וביקשתי רשות, ועליה אני מודה יום יום. ששם הקורס ייקרא מיכאל, על שם אחי שנפל במלחמת יום הכיפורים, והשותפות החדשה שנוצרה בין משפחתי ובוגרי הקורס לדורותיהם שיושבים איתנו כאן, אינה ניתנת להסביר. והחבל הפך לחזק וגמיש. אולי הוכחה לכך שאנחנו חזקים וגמישים, הנה העובדה שקיימנו בתקופת הקורונה, שכולם היו בסגרים, קורסים פיזיים בתנאים מאוד לא פשוטים, עם טקסי סיום בזום וסיורים מותאמים. הוכחה נוספת מתבטאת בזאת שבוגרי הקורסים הראשונים, ביניהם ברוך ואלעד ואיתן, אוקיי, בוגרי הקורס הראשונים, הפכו להיות סגל בקורס מדריכים לחניכים חדשים. ואולי העובדה שהיום כמות המתעניינים להצטרף בתוכנית, מועמדים, יחידות, אנשי עסקים ומעסיקים, הולכת וגדלה, והביקוש בכל ממד עולה על ההיצע. במהלך התקופה קרו גם אירועים משמחים נוספים. דניאל ודוברת, הזוג הראשון של סגל התוכנית, התחתנו, ואייל שמנהל את הקורסים בצורה יוצאת דופן, הוא היה המחתן. ותרומה נוספת שהגיעה הנה במהלך העשור, לצוות התוכנית נולדו מעל 20 ילדים. ולפתע, בלי ששמנו לב, חלפו 10 שנים. איפה אנחנו היום? הקורס ה-24 של התוכנית עם 20 חניכים במגמת האלקטרוניקה והתיוג מתקיים בימים אלה. בשבוע הבא יקבל את שמו קורס קרמי. השם קרמי שנפל, טייס שהתרסק ממטוסו, ותוד אביב יושב איתנו כאן. בחודש הבא התגייסו 23 בוגרי קורס נדב שהצטרפו ל-302 שהתגייסו בתוכנית עד היום, ובינואר ייפתח קורס מיכאל 10. כרגע משרתים כ-140 חיילים, אבי, בדקתי 27 יחידות שונות, מצפת בצפון ועד אשקלון בדרום. סדנאות שחרור והכנה לעולם העבודה מתבצעות, אבל בעיניי ההוכחה שאנחנו עושים דבר נכון, הנם 72 מבוגרי התוכנית שנמצאים איתנו במקומות עבודה בארגונים מהמובילים במשק. גופים כמו מנהל מקרקעי ישראל שנמצאים פה, מערכת הביטחון וחברות כמו אינטל, אורבוטק, אלביט, רפאל, סולר אג', ג'וגאנו, רכבת ישראל, M4, יכול להיות שיש עוד. כאשר אני שואל את עצמי, איך זה קרה, מה הסוד, אבל רגע,
לפני שאגלה לכם את הסוד, אני מבקש להודות לכל מי שיושב פה ולכל השותפים שלכם, שלנו, ולומר מכל הלב, בלעדכם זה לא היה קורה. הסוד הוא, רוצים לרשום? דבר צהל. הסוד הוא מסירות אין קץ של צוות רואים רחוק לדורותיו, נשות המקצוע המופלאות, צוות ההדרכה, המתנדבים והמתנדבות וצוות ההנהלה, שכולם יושבים כאן היום, היה אמור להיות להם פרח בדש, אז תחשבו שיש להם פרח בדש, אוקיי? נשות מקצוע שעושות את מלאכתן במקצועיות ובמסירות אין קץ. הסוד הוא האמת, אמונה שנבנתה מול משתתפי התוכנית ומשפחותיהם, שהמטרה היחידה והבלעדית שלנו היא הצלחתו של המועמד שהופך להיות חניך, שהופך להיות חייל, שהופך להיות בוגר. זאת כל מטרתם. זה הסוד. והסוד הוא השותפות עם כולם. הקריה האקדמית אונו, יחידות, 9900, קרנות, תורמים, חברות, בוגרים, משפחות, שכולנו מבינים את חשיבות המטרה והעשייה, ובמהותה מתן הזדמנות לכל אחד לממש את יכולותיו באופן שתורם לעצמו ולחברה. לעשות תמוד במילה אחת. אהבה. תרשו לי לומר מעל במה זאת שאני אוהב את כולכם בכל ליבי, ומודה, מודה, מודה, מודה על האהבה הזאת.